שלום לכולם, אנחנו לומדים בדף י' במסכת ברכות באתר sinai.org.il. היום יש לנו דף מאוד ארוך, מלא אגדתא. אנחנו מתחילים במשנה באמצע ט' עמוד ב' ונסיים במשנה בסוף י' עמוד ב'. השיעור היום יהיה 22 דקות, ובנוסף לזה יהיה גם סיכום וגם איזשהו נספח על ישעיהו וחזקיהו. עוד הערה קטנה, את השיעור הקלטנו עם כמה מיקרופונים, אז אני מתנצל על השינוי בקול תוך כדי. היום נחלק את השיעור לשלושה חלקים. בחלק הראשון נעסוק במתי אפשר לקרוא קריאת שמע של שחרית, תוך כדי גם נעסוק במנהג הוותיקין ובשמיכת גאולה לתפילה. החלק השני הוא מאוד ארוך והוא כולו אגדתא, ובחלק השלישי נדבר על עד מתי אפשר לקרוא קריאת שמע של שחרית. אז אנחנו מתחילים בחלק הראשון, שזה הנושא של זמן קריאת שמע של שחרית. את החלק הזה נחלק לשני שלבים. בשלב הראשון נדבר באמת על זמן קריאת שמע של שחרית, בשלב השני נגיע לנושא של ותיקין ושמיכת גאולה לתפילה. אז לגבי זמן קריאת שמע של שחרית, המשנה מדברת ממתי קוראים ועד מתי. היום נעסוק רק בממתי. לגבי זה נראה שש דעות בשלושה מקורות שונים. המקורות הם המשנה, ברייתא ואחר כך רבי יוחנן. במשנה כתוב שזה מי הזמן שיש מספיק אור בשביל להבדיל בין לפי תנקה מהבין תחלת ללבן. לפי רבי אליעזר צריך עוד יותר אור, כי זה בשביל להבדיל בין תחלת לקרתי. זה מה שכתוב במשנה. הגמרא מסבירה שכוונה היא שמדובר באותה חתיכת צמר שיש בה גם לבן וגם תחלת או קרתי, והוא מצליח להבדיל ביניהם. מקור שני זה כאמור הברייתא, ששם יש עוד שלוש דעות. רבי מאיר אומר שהוא מצליח להבדיל בין זאב לכלב, רבי עקיבא אומר בין חמור לערוד, ואחרים אומרים שהוא מצליח להכיר את חברו ממרחק של 400, ואומר אבונה שהלכה כאחרים. אז אלה חמש הדעות שיש במשנה ובברייתא, וכאמור פסקנו כמו הדעה האחרונה, מי שיכיר את חברו. אבל עכשיו הגמרא מביאה דעה נוספת, וזו דעת רבי יוחנן. תוספות מסבירים שרבי יוחנן לא בא לחלוק מן הדין על מה שאמרנו, אלא הוא רק אומר שיש מנהג יותר משובח, וזה מה שהוותיקין היו עושים, שהם היו אומרים קריאת שמע מיד לפני נצח חמה, ואז 18 מיד אחרי נצח חמה, וכך הם היו מצמידים בין ברכת הגאולה שאחרי שמע לבין 18, שזה נקרא סמיכת גאולה לתפילה. זאת הדעה השלישית, מתי כלומר קריאת שמע. עד כאן השלב הראשון של החלק הראשון של השיעור. ראינו חמש דעות ממתי קוראים קריאת שמע, ובסוף ראינו את מנהג הוותיקין שהם היו קוראים אותה מיד לפני נצח חמה. עכשיו בשלב השני, כיוון שהזכרנו את הוותיקין ושמיכת גאולה לתפילה, אז נדבר עכשיו על המנהג שלהם. עכשיו, לפני שנתקדם בגמרא עם זה, נשים לב שהוותיקין היו עושים שני דברים. דבר אחד שהם היו עושים זה מתפללים 18 מיד בנצח חמה. רבי זרע מביא לזה פסוק, יראו חיים שמש. דבר שני שהם היו עושים זה שהם היו סומכים גאולה לתפילה, כלומר מצמידים את שמה מיד לפני נצח חמה, וכך מרוויחו שני דברים, גם תפילה בנץ וגם סמיכת גאולה לתפילה. רק נעיר בסוגריים שמפשט הגמרא עולה שהחידוש הגדול של הוותיקין זה סמיכת גאולה לתפילה, בניגוד אולי למה שהיום בדרך כלל מתכוונים כשאומרים ותיקין, שאז הדגש הוא על זה שמתפללים בנץ, כי לסמוך גאולה לתפילה ממילא כולנו עושים. בכל אופן, זה היה המנהג הוותיקין, לסמוך גאולה לתפילה, ועכשיו לגבי סמיכת גאולה לתפילה נראה שני דיונים. הדיון הראשון זה לגבי המעלה הגדולה של מי שמצליח לסמוך גאולה לתפילה, שהגמרא אומרת על מי שמצליח שני דברים. דבר אחד בשם הקהל הקדוש בירושלים, שהוא לא ניזוק בכל אותו היום. רבי זרע אגב שואל הרי הוא ניזוק, והגמרא עונה מה שקרה לו זה לא נחשב נזק. דבר שני, רב ברונה כשהוא היה מצליח לסמוך, אז הוא היה מחייך כל אותו היום. זה הדיון הראשון לגבי סמיכת גאולה לתפילה. הדיון השני זה קושייה על רבי יוחנן, שלפי שיטתו לכאורה אי אפשר לסמוך. למה? כי רבי יוחנן אמר שלפני שמתחילים 18 צריך לומר השם שפתי תפתח. אז הנה המשפט הזה הוא בעצם מפריד בין גאולה לבין תפילה. זאת הקושייה, ועל זה מביאה גמרא שתי תשובות, אחת של רבי אלעזר ואחת של רב אשי. רבי אלעזר אומר שאתה צודק, באמת השם שפתי תפתח מפריע לסמיכת גאולה לתפילה, וצריך לומר שרבי יוחנן לא התכוון שומרים את זה בכל התפילות, אלא רק בתפילות שבהם לא צריך לסמוך. באיזה תפילות? אז במנחה ודאי אפשר לומר השם שפתי תפתח, כי שם לא שייך סמיכת גאולה לתפילה. לגבי ערבית, בהתחלה רבי אלעזר ניסה להציע שגם שם צריך לומר השם שפתי תפתח, אבל הביאו מאמרה של רבי יוחנן שגם בערבית צריך לסמוך, אז ממילא נשארנו רק כמנחה, שרק שם לפי רבי אלעזר אומרים השם שפתי תפתח, אבל בשחרית וערבית לא, כי שם צריך לסמוך גאולה לתפילה. זאת התשובה הראשונה של רבי אלעזר, שכאמור השם שפתי תפתח באמת מפריע לסמיכת גאולה לתפילה. התשובה השנייה היא של רבה, שישהו הולך בכיוון אחר. הוא אומר הקושייה בכלל הקושייה, המשפט השם שפתי תפתח לא מפריע לסמיכת גאולה לתפילה. למה? כי אני לא רואה את זה כמשפט חיצוני שחוצץ בין גאולה לבין תפילה, אלא אני רואה את זה כחלק מהתפילה. זו תפילה אריכתה, וממילא זה לא מפריע לסמיכת גאולה לתפילה. בסוגריים הגמרא מוסיפה שגם לגבי השקיעה השכיבנו, כמו שאמרנו כבר בדלת עמוד ב', צריך לומר שהשכיבנו זה חלק מברכת הגאולה, ולכן גם שם בערבית זה לא מפריע לסמיכת גאולה לתפילה. עד כאן הדיון
הדיון השני על סמיכת גאולה לתפילה, ובזה סיימנו את השלב השני של החלק הראשון של השיעור, ובזה סיימנו את החלק הראשון של השיעור. בחלק הזה ראינו שני שלבים. בשלב הראשון דיברנו על ממתי קוראים קריאת שמע, בסוף ראינו את מנהג הוותיקין. בשלב השני דיברנו על הוותיקין שהיו סומכים גאולה לתפילה, ולגבי הסמיכה הזאת ראינו שני דיונים, דיון אחד על המעלה הגדולה של זה, ודיון שני מה עושים עם המשפט, השם שפתי תפתח. בחלק השני של השיעור, שמתחיל שש שורות לפני סוף העמוד הקודם, אנחנו נראה אוסף של דרשות אגדתא, שכל אחת קשורה לזאת שלפניה, נראה עוד מעט איך. בשביל לסדר את כל הדרשות, נחלק אותן באופן כללי לארבע סוגיות, כשגם בתוך כל סוגיה נראה כמה דרשות. אז אנחנו מתחילים בסוגיה הראשונה, שהיא עוסקת ביהיו לרצון עם רעיפי, שאומרים בסוף התפילה. זה כמובן קשור לסוגיה הקודמת, ששם ראינו שרבי יוחנן אמר שלפני התפילה אומרים, השם שפתי תפתח וכו'. ולא אמרנו את זה מקודם, אבל רבי יוחנן הוסיף שאחרי התפילה אומרים, יהיו לרצון עם רעיפי. אז ממילא עכשיו דנים באותו יהיו לרצון. על זה אומר רב יהודה בשם רבי שמעון בן פזי, למה אומרים יהיו לרצון דווקא בסוף התפילה? הרי מבחינת המשמעות של המילים אפשר גם להגיד לפני שיהיו לרצון עם רעיפי. אלא שהוא מסביר שהפסוק הזה נמצא בתהילים בסוף המזמור ה-18, אז גם אנחנו אומרים את זה אחרי 18 ברכות של תפילת 18. זה ההסבר, ואם זה באמת נשאר למסקנה, אבל קודם נראה על זה שאלה ותשובה. השאלה היא שאלה בסיסית, שואלת הגמרא, הרי הפסוק הזה בכלל לא בסוף מזמור י"ח, הוא בסוף מזמור י"ט, אז איך אתה אומר שזה אחרי 18 מזמורים? עונה הגמרא שבאמת הגרסה שלנו לחלוקה של המזמורים לא נכונה, וצריך לחבר את מזמור א' וב', ואז ממילא מזמור י"ט שלנו הופך להיות מזמור י"ח, וכך באמת יהיו לרצון, זה בסוף 18 מזמורים. זאת התשובה, ועכשיו בסוגריים נראה עוד שני מקומות שהדבר הזה בא לידי ביטוי, שמזמור א' וב' הם בעצם מזמור אחד. נתחיל במקום השני, וזה שרבי יוחנן אומר שפרשיות שדוד חיבב אותם, הוא התחיל בהם במילה אשרי, וגם סיים בהם בפסוק שמתחיל באשרי, ובאמת אנחנו רואים שמזמור א' מתחיל באשרי, אשרי האיש, ומזמור ב' מסתיים באשרי כל חוסי בו, אז זה נוטה לזה שהם בעצם אותו מזמור. זה המקום השני שרואים את זה. המקום הראשון שרואים את זה זה עוד פעם רב יהודה בשם רבי שמעון בן פזי. הוא אומר את זה גם כן לגבי מה שאנחנו קוראים מזמור ק"ד, הוא קורא לזה מזמור ק"ג. מה זה אותו מזמור? זה מזמור ברכי נפשי שאנחנו אומרים בראש חודש, ובסוף אותו מזמור כתוב ייתמו חטאים מן הארץ ורשעים עוד אינם, ברכי נפשי את השם, הללויה. עכשיו רב יהודה בן רבי שמעון בן פזי מציין שעד לאותו מזמור בשום מקום בתהילים עוד לא כתוב בשום מקום את המילה הללויה. רק עכשיו אחרי שורה במפלת הרשעים ייתמו חטאים מן הארץ, רק עכשיו דוד אומר את המילה הללויה. זה מה שהוא אומר על המזמור. מה שמעניין אותנו זה שהוא אומר שדוד אמר הללויה בסוף ק"ג מזמורים, והרי כאמור אצלנו זה ק"ד, אלא כאמור מזמור א' וב' הם ביחד, וממילא ק"ד הופך לק"ג. עד כאן הסוגיה הראשונה של ההגדתה, דיברנו על יהיו לרצון, הסברנו שזה בסוף 18 מזמורים, ולמרות שאצלנו זה בסוף מזמור י"ט, אנחנו מחברים את א' וב' וממילא זה יוצא י"ח, ואותו דבר גם ק"ד הופך לק"ג שבסופו כתוב ייתמו חטאים מן הארץ. הסוגיה השנייה של ההגדתה מתחילה בשורה הרביעית בעמוד א', ובה, כיוון שהזכרנו עכשיו את הפסוק של ייתמו חטאים מן הארץ, נראה עכשיו עוד שתי דרשות בעניין הזה ועוד כמה דברים שהסתעפו מתוך אותם דרשות. הדרשה הראשונה זה סיפור ידוע על רבי מאיר שהיו לו שכנים בריונים שהיו מציקים לו, אז הוא התפלל עליהם שימות, כמו שכתוב, ייתמו חטאים מן הארץ, אבל ברוריה אשתו שכנעה אותו שהכוונה היא לא שימותו החוטאים עצמם, אלא רק שיפסקו החטאים שלהם. איפה היא רואה את זה? קודם כל מזה שכתוב חטאים ולא חוטאים, ודבר שני, מהמשך הפסוק כתוב, ורשעים עוד אינם. עכשיו אם הכוונה היא לחוטאים, אז ברור שרשעים עוד אינם, הרי הם מתו, אלא הכוונה היא שהחטאים ייפסקו, ואז ממילא כבר לא יהיו רשעים, ובאמת רבי מאיר קיבל לדבריה, הוא התפלל להם והם עשו תשובה. זאת הדרשה הראשונה על ייתמו חטאים מן הארץ. עכשיו אנחנו פותחים מאמר מוסגר ונראה עוד שני דברים שמובאים אגב זה. דבר אחד זה עוד סיפור על ברוריה, שגם שם יביא הראייה ממשך הפסוק. כאן הסיפור הוא שצדוקי אחד אמר לברוריה, למה כתוב רוני הקרה לא ילדה, למה היא שמחה אם היא הקרה? אז ענתה לו ברוריה בשני שלבים. קודם כל תראה את המשך הפסוק, כי רבים בני שוממה, כלומר היא שמחה כי בסוף יהיו לבנים, זה הפשט. אבל אחר כך שלב שני המשיכה והקנית אותו, היא אמרה למה היא שמחה, היא שמחה שהיא לא יולדת ילדים כמוכם שהולכים לגיהנום. זה הדבר הראשון במאמר מוסגר. הדבר השני, כיוון שהזכרנו ויכוח עם צדוקי, מביאים עוד דיון כזה, וזה גם קצת קשור לנושא הכללי של דרשות לספר תהילים, הוא שואל אותו למה המזמור של בברכו מפני אבשלום קודם למזמור של בברכו מפני שאול, הרי כרונולוגית הוא קודם כל ברח משאול ורק אחר כך מאבשלום. ענה לו רבי אבאו, אנחנו דורשים סמוכים, כלומר, רצו להצמיד את מזמור ג' שמדבר על הבריחה מאבשלום למזמור ב', לכן הקדימו את זה אפילו שזה אחרי הבריחה משאול.
למה רצו להצמיד את זה למזמור ב'? כי במזמור ב' מדובר על נבואה על מלחמת גוג ומגוג, אז אם יאמר אדם, לא יכול להיות שבאמת יהיה מלחמת גוג ומגוג, כי לא יכול להיות שעבד ימרוד ברבו, אז נענה לו, תראה את המזמור הבא, מזמור ג', ששם רואים שאפילו הבן אבשלום מורד באביו, אז ממילא בטח שיכול להיות שעבד ימרוד ברבו. אז זאת הסיבה שהקדימו את המזמור של אבשלום למזמור של שאול. עד כאן המאמר מוסגר, בינתיים ראינו את הדרשה של ברוריה על איתם וחטאי מן הארץ, ועכשיו נראה עוד דרשה בעניין הזה, אבל לא רק על הפסוק הזה, אלא באופן כללי על המזמור של ברכי נפשי, וגם על המזמור שלפניו קוף ג' שגם הוא מתחיל באלי דוד, ברכי נפשי את השם וכו'. עכשיו הגמרא שמה לב שבשני המזמורים אלו יש בסך הכל 5 פעמים את המילים ברכי נפשי, והיא מסבירה כנגד מה הם אותם 5 פעמים. אז לגבי זה הגמרא מביאה 2 הסברים, אחד מובא בשליש העליון של י' עמוד א', ואחד בשליש התחתון. ההסבר הראשון זה של רבי יוחנן בשם רבי שמעון בן יוחאי, שהוא אומר שזה כנגד 5 מצבים בחיים שכנגדם דוד המלך אמר שירה. מצב אחד זה כשהוא בר בימי אמו, מצב שני זה כשהוא יוצא לאוויר העולם, מצב שלישי זה כשהוא יונק, מצב רביעי זה כשדוד המלך ראה במפלתם של רשעים, כמו שכתוב יתמו חטאים מן הארץ ורשעים עוד אינם, ברכי נפשי את השם הללויה, וזה בעצם הסיבה שהבאנו עכשיו את הדרשה הזאת על ברכי נפשי בגלל הפסוק הזה. ומצב חמישי זה כנגד יום המיטה, כמו שכתוב, תוסף רוחם יגבעון. זה הספר של רבי יוחנן בשם רבי שמעון בר יוחאי ל5 ברכי נפשי, ועכשיו בשליש התחתון של עמוד א' נראה את ההסבר של רבי שמעון בן פזי. הוא אמר שכל 5 הפעמים בעצם מבטאים דבר אחד, וזה הדמיון שיש בין הנשמה לבין הקדוש ברוך הוא, והדמיון הזה מתבטא ב5 דברים, ולכן כתוב 5 פעמים ברכי נפשי, כך שתבוא הנשמה שיש בה 5 דברים שבהם היא דומה לקדוש ברוך הוא, והיא זאת שתשבח את השם. עכשיו, במה באמת הנשמה דומה לקדוש ברוך הוא? אז יש כאמור 5 דברים. דבר אחד זה שני מלאים את כל הדבר שבו הם נמצאים, הקדוש ברוך הוא את כל העולם, הנשמה את כל הגוף. דבר שני, ששניהם רואים ואינם נראים. דבר שלישי, ששניהם זנים, הקדוש ברוך הוא את כל העולם, הנשמה את כל הגוף. דבר רביעי, ששניהם תיאורים. ודבר חמישי, ששניהם נמצאים בחדרי חדרים, לא רואים אותם. זה כאמור ההסבר של רבי שמעון בן פזי ל5 הפעמים של ברכי נפשי. עכשיו בסוגריים, רבי שמעון בן פזי עצמו שאל את רבי יהושע בן לוי לגבי זה, אבל רבי יהושע בן לוי הבין את השאלה אחרת, הוא חשב שהוא שואל אותו למה כתוב וכל קרביי את שם קודשו, כלומר מה זה הקרביים, והוא הסביר שזה בא לומר שמשבחים את הקדוש ברוך הוא על זה שבניגוד לבשר ודם, שכשהוא יוצר משהו לא יכול אחרי זה להכניס לתוכו משהו אחר, הקדוש ברוך הוא יוצר את האדם ואחר כך מכניס לתוכו רוח, נשמה, קרביים ובני מעיים. עד כאן הסוגיה השנייה של האגדתא, ראינו 2 דרשות לגבי איתם וחטאי מן הארץ, דרשה אחת לגבי רבי מאיר וברוריה, ודרשה שנייה לגבי 5 הפעמים של ברכי נפשי. עכשיו אנחנו ברבע התחתון של עמוד א', אנחנו עוברים לסוגיה השלישית. הסוגיה השלישית היא עדיין אגדתא, אבל היא מחזירה אותנו שוב לנושא בחלק הראשון של השיעור, וזה סמיכת גאולה לתפילה. בהתחלה של הסוגיה לא נראה איך זה קשור, הקשר יגיע בהמשך. הנושא של סוגיית האגדתא הזאת זה חזקיהו וישעיהו. למי שלא מספיק מכיר את הסיפור, כדאי להסתכל במלאכים ב' פרק י"ח עד כ', גם נעבור על זה בקצרה כנספח לשיעור הזה. כרגע נניח שכולנו מכירים, ואת החלק הזה של הסוגיה נחלק ל5 שלבים. השלב הראשון זה שרב אמנונה מספר שהיה להם ויכוח עקרוני מי אמור לבוא למי. האם המלך חזקיהו אמור לבוא לנביא ישעיהו, או שהפוך, הנביא אמור לבוא למלך, וכל אחד הביא ראיה לשיטתו. מצד אחד ראינו שאליהו בא לאחאב, כלומר הנביא למלך, מצד שני ראינו שיהורם בא לאלישה, כלומר המלך לנביא. זה היה הוויכוח, ורב אמנונה משבח את הקדוש ברוך הוא שהוא פתר את זה בצורה טובה, בזה שהוא עשה את חזקיהו חולה ואמר לישעיהו לבוא לבקרו, וכך אף אחד לא היה צריך לוותר לשיטה שלו. עד כאן השלב הראשון בסיפור. השלב השני בסיפור זה שבאמת כאמור חזקיהו היה חולה וישעיהו בא אליו, והוא אומר לו, תדע לך שאתה הולך למות. ולמה? כי לא נסעת אישה. אז חזקיהו מסביר לו, לא נסעתי כי ידעתי שיצא ממני בן רשע, מנשה. אז ישעיהו אמר לו, זה לא עניינך, אתה צריך לעשות מה שמוטל עליך, ואל תתערב בשיקולים של השם, בהדי קו שדרחמנה, למה לך? עד כאן השלב השני. השלב השלישי זה שחזקיהו מנסה לבטל את הגזרה, אבל ישעיהו אומר לו, אין סיכוי, כבר נגזרה הגזרה. איך הוא ניסה לבטל את הגזרה? דבר אחד זה שהוא הציע לישעיהו שהוא, חזקיהו, יתחתן עם הבת של ישעיהו, ואז הצירוף של הזכויות של שניהם אולי יעזרו לבטל את הגזרה, אבל כאמור ישעיהו אמר אין סיכוי, כבר נגזרה גזרה. דבר שני שחזקיהו ניסה זה להתפלל, והוא אמר כנגד ישעיהו, איך אתה אומר שאין סיכוי? הרי למדנו שאפילו חרב חדה מונחת על צווארו של אדם, אל ימנע עצמו מן הרחמים, והגמרא מביאה שגם רבי יוחנן, רבי אלעזר וגם רב חנן אמרו דבר דומה. עד כאן השלב השלישי, שחזקיהו לא מתייאש והוא מתפלל, ועכשיו בשלב הרביעי והחמישי נלמד על התפילה.
התפילה של חזקיהו. אז דבר אחד כתוב, ויסף חזקיהו פניו אל הקיר והתפלל אל השם. מה זה אל הקיר? הגמרא מביאה שני הסברים. ריש לקיש אומר שהוא התפלל מקירות ליבו. רבי לוי אומר שהוא התפלל על עסקי הקיר. כלומר, הוא עשה קל וחומר מהאישה שונמית של אישה החיית הבן שלה, וזה היה רק בזכות זה שהיא עשתה לו עליית קיר קטנה בשביל שהוא ישן שם. אז ממילא אני חזקיהו שאבי אבי שלמה בנה את כל המקדש, לא מגיע לי שיחיו אותי? אלה שני הסברים למה זה אל הקיר, או מקירות ליבו, או על עסקי הקיר. ושלב חמישי, ועכשיו אנחנו מגיעים ללמה הבאנו את כל הסיפור הזה כאן, הוא אומר להשם, והטוב בעיניך עשיתי, אז תסלח לי, ויש שני הסברים מה זה אותו טוב שהוא עשה. רב יהודה בשם רב אומר שזה זה שהוא שמח גאולה לתפילה, לכן כאמור הבאנו את כל הסוגיה הזאת כאן, ורבי לוי אומר שזה זה שהוא גנז את ספר הרפואות, כי כשהספר היה, אנשים לא התפללו, פשוט בדקו מה כתוב בספר, ולכן הוא גנז. עד כאן הסוגיה השלישית של ההגדתה, ראינו הסיפור של חזקיהו וישעיהו, שבסוף הזכרנו צמיחת גאולה לתפילה, ובאמת בסוף חזקיהו ניצל. ועכשיו, בערך ברבע העליון של עמוד ב', אנחנו עוברים לסוגיה הרביעית. הסוגיה הרביעית היא בעצם המשך ישיר של הסוגיה הקודמת, אבל כיוון שזה לא ממש המשך הסיפור, אלא אוסף של דרשות שמובאות אגב הסוגיה הקודמת, אז הגדרנו את זה כסוגיה בפני עצמה. אז הסוגיה מתחילה בשורה 12 בעמוד ב', ונחלק את הסוגיה הזאת לשלושה שלבים. בשלב הראשון, כיוון שהזכרנו שחזקיהו גנז את ספר רפואות, הגמרא מביאה ברייתא שמזכירה את המעשה הזה בתוך שישה מעשים שעשה חזקיהו. על שלושה החכמים הודו לו ואמרו שזה היה טוב, על שלושה הם אמרו שזה לא היה טוב. מה המעשים? נאמר אותם בקצרה. השלושה שלם חכמים הודו זה מה שהזכרנו שהוא גנז את ספר רפואות, ובצורה דומה הוא גם כיתת את נחש הנחושת, כי זה היה מרפא ואז אנשים לא התפללו. ודבר שלישי, הוא קבר את אביו בביזיון, כלומר כשהוא הוליך אותו לקבורה הוא לא שם אותו על מיטה מכובדת כמו שעושים למלאכים, אלא על מיטה של חבלים, כיוון שאביו אחז היה רשע. אלה שלושת המעשים שחכמים הודו לו, ועכשיו המעשים שחכמים לא הודו לו בהם, דבר אחד זה שהוא סתם את מי הגיחון, בשביל שכשהשור באים הם לא ישתו מהמים, דבר שני זה שהוא שלח את דלתות ההיכל למלך השור, ודבר שלישי זה שהוא עיבר את חודש אדר בלמד אדר, שזה אסור לפי שמואל, כי למד אדר זה יום שכבר ראוי להיות א' ניסן, אם יקדשו את החודש, ולכן לא מעברים את השנה בלמד אדר, ואילו הוא חשב שאפשר ועשה את זה. עד כאן השלב הראשון בסוגיה הזאת, דיברנו על ששת המעשים של חזקיהו. השלב השני בסוגיה הזאת מחזיר אותנו לתפילה של חזקיהו, שרבי יוחנן בשם רבי יוסי בן זמרה משווה בין התפילה של חזקיהו לבין התפילה של משה, שמשה כשהוא ביקש על עם ישראל אחרי חטא העגל הוא תלה את זה בזכות אחרים, כלומר בזכות האבות, ואילו חזקיהו כאמור תלה את הבקשה בזכות עצמו, כמו שאמרנו, זכור נא את אשר התהלכתי לפניך באמת ובלב שלם, והטוב בעיניך עשיתי. עכשיו אומר על זה רבי יוסי בן זמרה, משה שהיה ענב ותלה בזכות אחרים ולא בזכות עצמו, אז שהשם נענה לו, הוא דווקא נענה לו בזכות עצמו, כמו שכתוב, לולי משה בחירם. לעומת זאת חזקיהו שתלה בזכות עצמו, כשהשם נענה לו, הוא דווקא נענה לו בזכות דוד. עד כאן השלב השני בסוגיה הרביעית, שזה דרשות שקשורות לסוגיה השלישית על חזקיהו, ועכשיו אנחנו עוברים לשלב השלישי ממש באמצע עמוד ב', ובזה נסיים את החלק הזה של השיעור, החלק של האגדתה. השלב השלישי גם הוא מובא אגב הסיפור על חזקיהו. הזכרנו מקודם שחזקיהו התפלל מקירות ליבו, וההסבר השני היה שהכוונה היא שהוא התפלל על עסקי הקיר, כלומר הוא עשה קל וחומר מהשונמית. אז ממילא עכשיו הגמרא מביאה שש דרשות לגבי השונמית. הדרשה הראשונה זה לגבי שהיא אומרת לבעלה, נעשנה עליית קיר. מה זה עליית קיר? צריך להסביר גם את המילה עלייה וגם את המילה קיר. לגבי זה הגמרא מביאה שני הסברים. הסבר אחד זה שהכוונה היא שזה היה עליית גג, זה מסביר את המילה עלייה, וזה היה פתוח, ומסולה קירוי, כלומר קיר זה לא מלשון קיר ניצב, אלא גג קירוי. הסבר השני זה שהכוונה לא לקירוי, אלא לקיר כפשוטו, כלומר היה חדר, וחילקו אותו לשניים ונתנו חצי לאלישה, והמילה עלייה, הכוונה היא שזה היה בית משובח, המעולה שבבתים. עד כאן דרשה ראשונה. דרשה שנייה, אנחנו רואים שאלישה היה נהנה מאחרים, כלומר הוא הגיע לשם באמת לישון, והוא קיבל מהם מיטה, שולחן, כיסא מנורה. עכשיו הבאי, אור אבי יצחק, משווים את זה עם שמואל, ששמואל לא היה נהנה מאחרים, אלא הוא היה לוקח איתו את כל הדברים שהוא צריך לכל מקום שהוא הלך. כמו שכתוב, כי שם ביתו, כלומר הוא לקח את הבית שלו לכל מקום, ואומר על זה הבאי ששני הדרכים הם בסדר, כלומר אתה יכול לבחור אם אתה רוצה ליהנות מאחרים או לא. זאת הדרשה השנייה. ארבעת הדרשות הבאות הם לגבי הפסוק שהיא אומרת לבעלה, הננה ידעתי כי איש אלוקים, קדוש הוא, עובר עלינו תמיד.
אז דרשה אחת זה לגבי זה שהיא זאת ששמה לב שהוא קדוש, כלומר האישה מכרת יותר את האורחים מאשר האיש. דבר שני, איך היא ידע שהוא קדוש? הגמרא מביאה שני הסברים. דבר אחד זה שהיא ראתה שלא עבר זבוב מעל שולחנו. דבר שני, שהיא ראתה שלא היה סימן של קרי בסדינים שלו. דרשה שלישית, הגמרא מדייקת, קדוש הוא קדוש, אבל המשמש שלו גיחזי לא היה קדוש, כי אנחנו רואים שהוא ניגש אליה לעוטפה, והגמרא דורשת שהוא אחזה בהוד יופיה, רש"י מפרש שהוא אחז אותה בדדיה. ודרשה רביעית והאחרונה לפסוק הזה, עובר עלינו תמיד, אומר רבי יוסי ברבי חנינה בשם רבי לזר בן יעקב, המילה תמיד מלמלת אותנו שמי שמארח תלמיד חכם זה נחשב כאילו הקריב קורבן תמיד. אז אלה היו שש דרשות על השונמית, ועכשיו במאמר מוסגר, כיוון שהזכרנו דרשה של רבי יוסי ברבי חנינה בשם רבי לזר בן יעקב, הגמרא מביאה עוד שלוש דרשות שלו, וזה קצת מחזיר אותנו לנושא של הפרק, כי הדרשות כאן הן על תפילה, איך צריך להתפלל. אז דרשה אחת, זה נמצא בערך בשליש התחתון של עמוד ב', ממעמקים כרתיך השם, שצריך להתפלל במקום נמוך, לא לעמוד על כיסא למשל, כי זה נראה גאווה. דרשה שנייה, זה מי ורגליהם, רגל ישרה, שצריך לעמוד בתפילה עם רגליים צמודות. ודרשה שלישית, גם היא קשורה לגאווה, כתוב לא תאכלו על אדם, והוא דורש שהכוונה היא לא לאכול לפני שהתפללתם על דמכם, כלומר לא לאכול לפני התפילה, ומי שעושה כך ואוכל, אז הוא דורש עליו את הפסוק ואותי השלחת אחרי גבך, גבך מלשון גאיך, כלומר אכלת, התגאית, חשבת על עצמך ורק אחרי זה אתה בא להתפלל. זה היה המאמר מוסגר, דרשות של רבי יוסי ברבי חנינה בשם רבי לזר בן יעקב. כל זה היה כחלק מהדרשות על השונמית, שזה הובא כדרך אגב על הדרשות על חזקיהו, שזה היה קשור לסמיכת גאולה לתפילה. בזה סיימנו את החלק השני של השיעור, החלק של האגדתה. החלק השלישי של השיעור יהיה מאוד קצר, זה נמצא ממש לקראת סוף י' עמוד ב' בנקודתיים, והוא מחזיר אותנו למשנה שראינו בתחילת השיעור. במשנה כאמור למדנו על זמן קריאת שמה של שחרית, בחלק הראשון של השיעור דיברנו על ממתי קוראים, עכשיו בחלק השלישי נדבר על עד מתי. עכשיו את הדיון לגבי זה נחלק לשתי סוגיות. הסוגיה הראשונה זה לגבי סוף הזמן, במשנה כתוב שתנא קמא אומר שצריך לקרוא עד הנץ, כי עד אז כבר כל האנשים קמים, ואילו רבי יהושע אומר עד ג' שעות, כי בני מלאכים קמים עד ג' שעות, ואומר רב יהודה בשם שמואל שהלכה כרבי יהושע, וכך באמת אנחנו עושים היום. זאת הסוגיה הראשונה. הסוגיה השנייה זה לגבי המשך המשנה. אומרת המשנה שמי שלא קרא בזמן, אלא קרא אחר כך, הוא לא הפסיד כאדם הקורא בתורה. כלומר, אמנם הוא לא הרוויח את מצוות קריאת שמה בזמנה, אבל הוא הרוויח מצוות לימוד תורה, הוא קרא בתורה את קריאת שמה. עכשיו על זה נראה שני דיונים קצרים, ובזה נסיים. דיון ראשון זה האם כשהוא קורא אחרי הזמן, הוא גם אומר את ברכות קריאת שמה. אז הגמרא מביאה ברייתא שאומרת שהוא אומר, אבל לפני זה היא גם מביאה את רב חיסטא, שבו יש שתי גרסאות. גרסה אחת זה שהוא אמר שהוא לא אומר, ואז ממילא הקשו עליו מאותה ברייתא והוא נשאר בתיובתא. גרסה שנייה זה שהוא אומר שהוא כן אומר, ואז ממילא חיזקו אותו מאותה ברייתא שגם היא אומרת שהוא אומר. זה דיון אחד. דיון קצר שני זה רב מני, שהוא מדייק מתוך המשנה שמי שקורא קריאת שמע בעונתה זה יותר חשוב מללמוד תורה. איך הוא מדייק את זה? בפשטות, כי הרי המשנה אמרה שאם הוא לא קרא בזמן, אז יש לו לפחות את המצווה של תלמוד תורה, משמע שאם הוא כן קורא בזמן, אז זה יותר טוב מלימוד תורה. וזה הגענו למשנה בתחתית י' עמוד ב', נעצור כאן, נחזור על מה שראינו היום. חילקנו את השיעור לשלושה חלקים. את החלק הראשון חילקנו לשני שלבים. בשלב הראשון למדנו על ממתי קוראים קריאת שמע של שחרית, ראינו שישה זמנים, הזמנים שבמשנה ובברייתא, כשההלכה היא כאחרים, שזה מי שיקיר את חברו במרחק דלת אמות, ובסוף ראינו את רבי יוחנן שאומר שוותיקין היו גומרים אותה צמוד לנצח חמה ולא לפני. זה היה השלב הראשון. בשלב השני באמת דיברנו על אותו מנהג ותיקים, שהם היו קוראים צמוד לנץ וסומכים גאולה לתפילה. ממילא דיברנו על סמיכת גאולה לתפילה, ראינו על זה שני דברים. דבר אחד זה המעלה הגדולה של מי שסומך, ודבר שני שאלנו איך לפי רבי יוחנן אפשר לסמוך, הרי צריך לומר השם שפתי תפתח, וראינו שתי תשובות. רבי לזר אמר שבאמת לא אומרים השם שפתי תפתח אלא רק במנחה. רב אשי אמר שבאמת אומרים השם שפתי תפתח בכל התפילות, וזה לא מפסיק מן גאולה לתפילה, כי זה נחשב חלק מהתפילה. עד כאן החלק הראשון של השיעור. החלק השני היה אגדתא, וחילקנו אותו לארבע סוגיות. הסוגיה הראשונה הייתה קשורה להשם שפתי תפתח, דיברנו על מה שאומרים בסוף 18, יהיו לרצון עם רייפי. ראינו שאומרים את זה בסוף כי גם בתהילים זה מובא בסוף 18 מזמורים, בהנחה שאנחנו מחברים את מזמור א' וב', וכך י' שלנו הופך להיות י' ח', ובדומה לזה ראינו שגם ק' ד' שלנו הופך להיות ק' ג', וכך ייתם וחטאים מן הארץ, שבסוף ק' ד' הוא בעצם בסוף ק' ג'. זאת הייתה הסוגיה הראשונה. סוגיה שנייה, כיוון שדיברנו על ייתם וחטאים מן הארץ, ראינו על זה שתי דרשות. דרשה אחת זה שברוריה אמרה לרבי מאיר שהוא צריך להתפלל לא שהחוטאים ימותו, אלא שיפסיקו לחטוא. אגב, זה ראינו עוד סיפור על ברוריה ועוד סיפור עם צדוקי.
דרשה שנייה, ראינו למה כתוב 5 פעמים ברכי נפשי, ראינו לזה שני הסברים. רבי יוחנן בשם רבי שמעון בן יוחאי אמר שזה כנגד במאי אמו, כנגד כשהוא יצא לאוויר העולם, כשהוא ינק, כשהוא ראה במפלתם של רשעים, שזה הפסוק שלנו, איתם וחטאי מן הארץ, וכשהוא הסתכל ביום המיטה. הסבר שני זה רבי שמעון בן פזי, שזה כנגד 5 הדברים שמשותפים לקדוש ברוך הוא ולנשמה. עד כאן סוגיית האגדתא השנייה. הסוגיה השלישית הייתה לגבי סמיכת גאולה לתפילה, שראינו את הסיפור על חזקיהו וישעיהו, שבסוף חזקיהו התפלל שהוא ינצל בזכות זה שהוא עשה טוב, וראינו שני הסברים מהו אותו טוב, או שהוא גנה ספר רפואות, או שהוא שמח גאולה לתפילה. עד כאן הסוגיה השלישית. והסוגיה הרביעית זה 3 דברים אגב מה שהזכרנו עכשיו לגבי חזקיהו. דבר אחד, אגב זה שהוא גנה ספר רפואות, הזכרנו את כל 6 המעשים שלו, שעל 3 הודו לו ועל 3 לא הודו לו. דבר שני זה שהשווינו בין התפילה שלו לבין התפילה של משה, שהוא תלה בזכות עצמו ומשה בזכות האבות. דבר שלישי זה שראינו אוסף של דרשות לגבי האישה השונמית, ואגב זה גם ראינו עוד 3 דרשות של רבי יוסי ברבי חנינה בשם רבי לזר בן יעקב על איך צריך להתפלל ממקום נמוך ברגל ישרה ולא לאכול לפני התפילה. עד כאן החלק השני של השיעור. בחלק השלישי של השיעור דיברנו על סוף זמן קריאת שמע, לגבי זה ראינו שני דברים. דבר אחד זה שיש מחלוקת הנקמה אומר אדונץ רבי יהושע עד ג' שעות ופסקנו כמו רבי יהושע. דבר שני, שהמשנה אמרה מכאן ואילך לא הפסיד כאדם הקורא בתורה. אמרנו על זה שני דברים. דבר אחד, האם הוא מברך ברכות קריאת שמע בברייתא כן, ברב חיסדא שתי גרסאות. דבר שני, רב מני מוכיח מכאן שקריאת שמע בעונתה גדולה מתלמוד תורה. עד כאן הסיכום של השיעור. עכשיו כנספח לשיעור אנחנו רוצים לספר בקצרה את הסיפור של חזקיהו שנוגע לסוגיה שלנו למי שלא מספיק מכיר. זה נמצא במלאכים ב' פרק י"ח עד פרק כ', כתבנו גם סיכום של זה באתר עצמו, ועכשיו נאמר את זה בקצרה. חזקיהו היה מלך יהודה, הוא מלך אחרי אבא שלו אחז שהיה מלך רשע. בניגוד אליו חזקיהו היה צדיק והוא מסלק את כל העבודה זרה, והוא גם במקביל מורד באשור בשלמן 10. אשור באים להילחם בעם ישראל, הם קודם כל עולים על ישראל לא על יהודה ומגלים אותם, זה בעצם גלות 10 השבטים. אחרי בערך 7 שנים הם שוב חוזרים, הפעם בראשות סנחריב, והם עולים על יהודה. חזקיהו מנסה לשחד אותם שיעזבו את הארץ, והוא שואל כמה הם רוצים, והם אומרים לו סכום מאוד גדול, אז במסגרת הזאת הוא גם מוריד את דלתות ההיכל בשביל לשלוח אותם למלך אשור. הם מקבלים את כל הכסף, ובכל זאת הם מתחרטים, והם כן נלחמים על יהודה. אז הם עולים על יהודה, ושם רב שכן נותן 2 נאומים מאוד ארוכים, שבהם הוא אומר לכל החיילים היהודים שעומדים על החומות, שיעזבו את ירושלים ויבואו לאשור, ושהשם לא יעזור להם, והשם עם אשור עכשיו, ושלא יסמכו על חזקיהו. האנשים של המלך נלחצים מהדברים שלו, הולכים לישעיהו, ישעיהו מנבא שהכל יהיה בסדר, ומיד אחרי זה חזקיהו מתפלל להשם, ובאמת התפילה שלו מתקבלת, וכמו שראינו בסוגיה, זה למעני ולמען דוד עבדי, לא למען חזקיהו, ובאמת בבוקר הם מוצאים את כל הצבא של אשור, פגרים מתים. זאת התפילה הראשונה של חזקיהו שמתקבלת. אחר כך בפרק כ' חזקיהו חולה, כאמור הגמרא אמרה שזה בגלל שהוא לא התחתן, ישעיה אומר שהוא הולך למות, אבל חזקיהו לא מתייאש ומתפלל, זאת התפילה השנייה שלו בנושא שלנו, ובאמת השם נענה לו ונותן לו עוד 15 שנה, וגם שם כתוב שזה למעני ולמען דוד עבדי, כלומר לא בזכות חזקיהו עצמו. זה הסיפור בקצרה, כל טוב.